שלום, שמי טל, ורציתי לספר לכם על תוכנית ההרזיה הייעודית לנשים מבית EVT ספורט, לנצח את המשקל ב-90 יום. אם גם לך נמאס ממלחמה בלתי נגמרת עם עצמך, על מה מותר לאכול ומה לא, אם גם את מתוסכלת מחוסר יכולת לשמור לאורך זמן על המשקל, אם גם את עייפת מדיאטות וכדורי פלא למיניהם, הגעת למקום הנכון. כאן עושים דברים אחרת. כאן משיגים תוצאות ושומרים עליהן לאורך זמן. אנחנו ב-EVT ספורט ליווינו באופן פרטני מאות מתאמנות ישראליות בעלות עודף משקל בתהליך הרזיה. במהלך העבודה היינו עדים להרבה סיפורי הצלחה של מתאמנות שהצליחו לרדת במשקל ולשמור עליו לאורך שנים. אותן מתאמנות עשו שינוי אמיתי בחיים שלהן, וכל זה לא מתוך קושי, לא מתוך מלחמה. במסגרת העבודה עם כל אותן מתאמנות, המומחים שלנו הצליחו לבודד את המרכיבים ההכרחיים לתהליך הרזיה מוצלח. כך נוצרה שיטת אימון ייחודית ואפקטיבית מאוד, בה כל מי שמתמידה ומבצעת את העבודה בצורה נכונה, מצליחה להפחית ממשקלה ולשמור עליו לאורך זמן. את התוצאות את תראי כבר לאחר 90 יום. עד היום, כל מי שרצתה ליהנות מהידע והשיטה, הייתה צריכה להגיע ל-EVT וללמוד את השיטה במסגרת אימון כושר אישי בעלות גבוהה. מהיום, גם את יכולה ליהנות מהשיטה במסגרת תוכנית אימון אישית. כמנויה לתוכנית ההרזיה לנשים, לנצח את המשקל, תלמדי את המרכיבים ההכרחיים להרזיה מוצלחת, ואיך להכניס אותם בצורה אפקטיבית לאימון שלך. אז מה בעצם יש לנו כאן? תוכנית כושר מקצועית בווידאו שמגיע אלייך במחשב או באפליקציה? צ'ק. אימונים ממוקדים וסופר מקצועיים בני 30 דקות שמביאים תוצאות אמיתיות בהפחתה במשקל? צ'ק. את לא צריכה לנסוע לסטודיו, לשלם מאות שקלים על מנוי חודשי יקר ולהתאים את לוח הזמנים שלך לשעות האימונים? צ'ק. את יכולה להתאמן בימים ובשעות הנוחים לך, מהבית או מהמשרד? צ'ק. תוצאות אמיתיות ומורגשות תוך 90 יום ואפילו פחות מכך? צ'ק. אני מזמינה אותך להירשם לתוכנית, להתנסות בשיטה הייחודית להפחתה במשקל מבית EVT ספורט ולהתחיל תהליך הרזיה בריא ואפקטיבי. ניפגש באימונים.